פוקימון! זוכרים שהיה פוקימון? לפני הרבה שנים היה פוקימון! זוכרים? חשבתי על זה, מה היה קורה אם היה פוקימון בעתיד? כאילו פוקימון זה היה לפני הרבה שנים. מה היה אם היה פוקימון בעתיד, כאילו היום? היום זה העתיד, אנחנו עכשיו בעתיד. מה היה קורה? איך קראו לברנש הזה? לבחורצ'יק הזה? איך קראו לו? אש קאצ'ים? אש קאצ'ים? שהוא היה אוסף פוקימונים, נכון? אז אם היה בעתיד, הוא היה כבר אדם בוגר. הוא היה גבר. ואז הוא היה קונה רכב. אבל בגלל שזה בעתיד, אז הוא היה קונה רכב חשמלי. ואז הוא היה יכול לעשות קונץ ולחסוך בעלויות ה... חידוש לא דלק, החשמל. מכונית חשמלית לא נוסעת על דלק, היא נוסעת על חשמל. אז הוא היה יכול לחסוך את הכסף, במקום לא לתדלק, לתדלק זה מהמילה דלק. במקום למלא חשמל ברכב, הוא היה מוציא את הפוקדור שלו, זורק אותו, אומר, פיקאצ'ו, אני בוחר בך. פיקאצ'ו, מכת ברק, פה, לתוך הרכב. פלאפ, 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 פלאפ. פיקאצ'ו היה עושה מכת ברק, מטעין את הרכב בחשמל, ואשקאצ'ם היה יוצא ככה בלי כסף. זה היה עם פוקימון היה בעתיד. סתם מחשבה שהייתה לי, חשבתי לשתף אתכם. מה אתם אומרים?